ויאמר בלק אל בלעם לחנה, אקחך אל מקום אחר, אולי שר בעיני האלוהים וקמתו לי משם. ויקח בלק את בלעם ראש הפעור הנשקף על פני שמעון, ויאמר בלעם אל בלק, בנה לי בזה שבעה מזבחות, ואכל לי בזה שבעה פרים ושבעה אילים. ויעש בלק כאשר אמר בלעם, ויעל פרוויל במזבח, וירא בלעם כי טוב בעיני אדוני לברך את ישראל, ולא הלך כפעם בפעם לקראת נחשים. ואשת אל המדבר פניו, וישא בלעם את רעיניו, וירא את ישראל שוכן לשבטיו, ותהי עליו רוח אלוהים, וישא משלו ויאמר, נאום בלעם בנו ועורנום הגבר שתומהר עין, נאום שומר אמראל אשר מחזה שדי יחזה נופל וגלוי עיניים. מה טובו אוהליך יעקב משכנותיך ישראל, כנחלים ניטעו כגנות עלי נהר, כאהלים נטע אדוני כארזים עלי מים, איזל מים מדה ליב וזרעו במים רבים, וירום מהגג מלכו ותנשא מלכותו אל מוציאו ממצרים, כתורפות ראם לא יאכל גויים צריו, ועצמותיהם יגרם וחיצה ממחץ, קרע שחב קרי וכלבים יקימנו, מברכך ברוך ועוררך ארור. ויחרף בלק אל בלעם ויספוק את כפיו, ויאמר בלק אל בלעם לקוב אויבי קראתיך, והנה ברך תברך זה שלוש פעמים, ועתה ברך לך אל מקומך, אמרתי כבד אכבדך, והנה מנעך אדוני מכבוד. ויאמר בלעם אל בלק, הלא גם אל מלאכיך אשר שלחת אליי דיברתי לאמור, אם ייתן לי בלק מלובתו כסף וזהב, לא אוכל לעבור את פי אדוני לרסות טובה או רעה מליבי, אשר ידבר אדוני אותו אדבר.